מה קורה פפים וברוכים הבאים לסרטון חדש של ישראל, והיום יש לי סרטון בשבילכם על ל"ג בעומר. אז באמת ל"ג בעומר הגיע ואני רציתי לעשות לכם סרטון ספונטני ומגניב על ל"ג בעומר. אנחנו הולכים לעשות דק בעצם של חיילים שעשויים מאש. היה פעם אתגר כזה של אתגר האש, אז אנחנו עכשיו הולכים לעשות את הדק הזה. כמו שאתם רואים, דק לבה די טוב אפשר לומר, אז יאללה בואו נצא למשחק. אוקיי, נכנסנו למשחק, אנחנו נקווה לנצח. אנחנו פה מול רד סנאו, אז באמת הוא הסנאו ואנחנו פייר, אז אוקיי, היה לי פה קצת בעוד אינטרנט והפרנס יצא לא במקום טוב, ועכשיו הספיר גובלין הזה הורג לי את הפרנס. מה? בואו נבזבז פה בייבי דרגון רק בגלל שהוא מציק לי. בואו נשים פה אפילו פיירבול, ועכשיו זה הולך להיות ממש ממש טוב. אוקיי, זה הולך לעשות לו די הרבה דמג', ווואו, פשוט שברנו אותו עכשיו. זה עשה לו המון המון דמג' למגדל והוא עדיין לא נגע לנו בבניין. אז אוקיי, עכשיו הוא שם את המיניונים על פייר ספיריט. למה הוא עושה? אוקיי, הוא שם את הבלון, אבל עדיין זה היה ממש מטומטם מהצד שלו. בואו נשים פה את הפייר ספיריט, נשים פה את הוויזארד. אוקיי, המינינים שלו לא מתו. בלון, אל תיגע בבניין, אל תיגע, אל תיגע. וואו, אוקיי, הוא לא נגע. אוקיי, ניצלנו מזה. אם הוא היה נותן מכה הייתי משתגע עכשיו. אז יאללה בואו נוסיף פה עוד פרנס, ולא חיכיתי שיתמלא לי אליקסר, באמת מהלך נבון. אז אוקיי, הפייר ספיריט שלנו לא יכולים לגעת לו בבניין כי הוא רמה 9 ואנחנו עם פרנס רמה 4. אז אוקיי, עכשיו הוא שם פה את הלבה שלו, אז זה מסתבר שגם לו יש לבה וגם בלון, וזה בכלל, בכלל לא טוב. אני מכיר את הדק שלו, אז בואו נשים פה פויזן על זה. פויזן די נחמד, לא הייתי אומר טוב. אז בואו נשים פה את האינפרנו דרגון קאונטר מדהים ללבה שלו, אבל הבלון הולך לעשות לנו בעיות, ואפילו פריז, אוקיי. אני לא מכיר את הדק הזה מסתבר, אז בואו עכשיו נשים פה. לא נשים כלום, נחכה שהאינפרנו דרגון יהרוג את הלבה שלו, וגם הפייר ספיריט יצאו מהפרנס, אז בינתיים הולך מעולה. בואו נוסיף תגבורת לאינפרנו דרגון שלנו, בואו נוסיף פה את הלבה בעצם, אז יאללה בואו נראה מה הולך להיות פה עכשיו. הוא שם פה את המגה מיניון חצים, שרגו לי את הפרנס, את הפייר ספיריט ואת האינפרנו דרגון. וואו, אם הוא לא היה שם את המיניונים האלה הבניין שלו היה יורד. אז בואו נשלח פה פיירבול קצת באיחור, ועליו הפעם הולכים לעשות טיפ טיפה דמג' והוא שם בלון. אין לי מה לעשות עכשיו. וואו, אוקיי, מזל שהדאבל אליקסר, אבל הבלון הזה הולך לתת לי פה מכה לבניין, והוא אפילו שם פריז. וואו, הוא הולך להוריד לי עכשיו את הבניין, אני לא מאמין. הפריז הזה פשוט משגע לי את הצורה. בואו נשים פה עכשיו אינפרנו דרגון, נשים פה פויזן, אני חייב לנצח אותו. וואו, אוקיי, הוא שם לי עכשיו פה את המגה מיניון, את הגובלין גנד. אינפרנו דרגון, בבקשה תעשה לו דמג' לבניין, את התקווה היחידה שלי. אז יאללה אינפרנו דרגון, נו תוריד את הבניין. אוי אוי אוי, כמעט, זה היה קרוב. בואו נשלח פה עכשיו, לא נחכה עם הפיירבול, אני רוצה להוריד את הבניין עם פיירבול ופויזן. ואוקיי, הספיר גובלין השאיר לי 80 חיים על הבניין. בואו נראה איך נוכל לנצח את המשחק הזה, אם בכלל לנצח אותו. אז בואו נשלח פה עכשיו את הפיירבול. הוויזארד פה ימות מהמגה מיניון, וויזארד רמה 5. אז אוקיי, בואו נשים פה עכשיו את הפויזן על הבניין שלו. הוא הולך להוריד לי עכשיו את הבניין עם הבלון הזה והלבה, זה היה די ברור. אוקיי, גם פריז לא הגזים עם המתקפה, אבל יש לו 5 שניות. וואו, אם לי היה פריז הייתי מנצח את המשחק. אוקיי, יש לו חצים, אבל הייתי יכול לעצור לו באמת את כל הפוש הזה. אז יאללה בואו נתחיל פה עכשיו עם לבה מי שלנו מאחורה, ויש מצב שאנחנו עכשיו עושים פוש חזק ומורידים לו את הבניין ומנצחים. אז יאללה בואו נראה איך נוכל לנצח את המשחק הזה. אני הולך להוסיף בו פייר ספיריט על הגובלין גנג שלו, שהרגו לו את כל הגובלין גנג, זה היה ממש מעולה. אינפרנו דרגון, אוקיי, אוקיי, פרנס בבקשה תלך. יואו, אוקיי, זה היה ממש קרוב, הבלון הלך לפרנס, מזל. עכשיו אינפרנו דרגון ממוקד על הבלון, הלך לי פשוט מעולה, ותראו איזה מתקפה יש לנו פה, אני לא מאמין. חברים, מתקפה כל כך משוגעת, הוא פספס את הוויזארד עם הפריז שלו, אני לא מאמין. חברים, תראו איזה מתקפה, אנחנו הולכים פשוט לפרק לו את הצורה עכשיו, תראו את המתקפה הזאת. יואו, וואו, וואו, זה היה כל כך כל כך מטורף. חברים, בואו נצא לעוד משחק ונקווה בעצם לנצח את המשחק השני גם, זה היה כל כך כל כך חזק. יש לנו פה קראונצ'סט, אז בואו נפתח אותה רגע, והאם הולך לצאת לנו פה לג'נדרי, ואוקיי, ג'יינט סקלטון, אז יאללה בואו נצא למשחק השני. ונכנסנו למשחק, אנחנו בארנה 8 עכשיו. וואו, המשחק באמת מתנקם בנו. מקודם היה סנואו, עכשיו יש פה את הארנה 8, אני לא מבין מה הולך פה. אז יאללה בואו נשים פה עכשיו את הפרנס באמצע, שכמובן לא הולך לגעת לו בבניין, בצורה ממש ממש גרועה. אז הוא שם פה עכשיו את האייס וויזארד, אנחנו הולכים לשים את הוויזארד מאחורה. אוקיי, באמת, כל ההפכים פה יוצאים לנו במשחק הזה. הוא שם לי פה את המיינר בצורה הכי משפילה וגרועה שיש. וואו, אוקיי, זה היה ממש מאפן. בואו נשים פה עכשיו את הפייר ספיריט, ואוקיי, הפיירבול שלו הורג לי את הוויזארד. אז אנחנו אחים לפיירבול, זה מה שטוב. אז יאללה, בואו נצא פה עכשיו למתקפת לבה. נצטרך לתכנן פוש חזק, ויאללה, בואו נשים את הלבה מאחורה, ונראה מה הוא הולך. אוקיי, מה? למה הוא שם לי עכשיו אוג וגובלינים ועוד גובלינים?
וואו, חברים, הוא הולך להוריד את הבניין, וואו, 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 למה הוא עשה לי את זה עכשיו? זה פשוט שבר אותי. וואו, כיסח לי את הצורה עכשיו, אוקיי. הספיר גומינס עכשיו גם מעצבנים אותי. יואו, הסיכוי היחיד שלנו הוא האינפרנו דרגון. אני כל כך שונא את הקלף הזה, אבל ברגע שהוא ממוקד על בניין, החיים של יריב פשוט... אני לא יכול להגיד לכם כמה זה מטורף. אז יאללה, בוא נשים פה פויזן, הוא שם פיירבול. אוקיי, אינפרנו דרגון, יש מצב שהבניין הזה יורד. אוקיי, אם הבניין לא היה ממוקד על האינפרנו דרגון, זה יכול להיות כל כך טוב. אבל לפפפס, עושים פה טיפה דמג' שלא עוזר לנו בכלום. נשים פה את הפרנס בצורה גרועה. נשים פה את הפלספיריץ בצורה נחמדה. והאוג הולך לתת מכה לבניין. וכן, הוא נתן מכה. אז בינתיים הוא מוביל, אבל השארנו לו 900 חיים לבניין, אז יש לנו סיכוי לחזור במשחק הזה. אז בואו נקווה לנצח אותו. אנחנו מחכים שיתמלא אליקסר, עוד רגע הולך להיות הדאבל אליקסר. זה האתגר שלנו של לג בעומר. חברים, באמת תהנו בלג בעומר, תעשו על האש, תעשו מדורה, מה שאתם רוצים. אז אוקיי, בואו נתחיל פה עם הוויזרד מאחורה. הוא שם את המיני פקה, אני הולך לשים עליו אינפרנו דרגון, זה הדבר היחיד שיש לי לשים. אז יאללה, בואו נשים את האינפרנו דרגון. אוקיי, הוא שם לי פה גובלינים, בואו נשים פה עכשיו את הבייבי דרגון. ועצרנו את המיני פקה הזה, ומה הוא נתן מכה? איך זה הגיוני? אוקיי, אני מוסיף פה לבה. אם הבניין ממוקד על הלבה, הבניין שלו ירד. אוקיי. יואו, תראו איזה מתקפה יש לנו פה. וואו, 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 תראו את המתקפה הזאת. יואו, תראו את האינפרנו, אוי אוי אוי. אם הוא לא היה שם את הזאפ הזה, על האינפרנו דרגון. וואו, וואו, הוא עוצר לי את זה, אני לא מאמין. זה היה כל כך קרוב להשפיל לו את הצורה. יואו, יואו, הפיירבול שלו מציק. אוקיי, לפחות בואו נוריד את הבניין הזה. אוקיי, אז אני חושב שפיירבול ואני מוריד אותו. אז כן, פיירבול ואני מוריד את הבניין הזה, ופלספיריץ במקום מעולה. אבל אוקיי, אוי אוי אוי, הפרנוס הזה אין לו חיים. ועכשיו הוא הולך להוריד לי פה את הבניין עם האוג והגובלין הזה. אוקיי חברים, נגמר המשחק, הייתי מנצח את זה אם היו נותנים לי עוד איזה 10 שנים, דקה. אז כן חברים, זה הסרטון היום, מקווה מאוד שנהנתם. תהנו בלג בעומר, אל תשכחו לתת לייק לסרטון אם אהבתם, להירשם לערוץ. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.